בסרטון זה נדון בקצרה בפגיעות ברכיים רב-רצועתיות. בשנים האחרונות אנו עדים לשימוש הנפוץ בכלים ממונעים קלי משקל, כדוגמת אופניים חשמליים, קורקינט ממונע וקטנועים. כלים אלה הם אמנם קלי משקל ופשוטים לתפעול בהשוואה לאופנועים כבדים, אך פוטנציאל הנזק שלהם גבוה מאוד בעת תאונה. כאשר פציעות מתרחשות בברכיים במקרים אלה, הן דומות לפציעות קשות שאנו רואים בתאונות של רוכבי אופנועים כבדים. הכלל המאפיין אותן הוא השילוב של סוגי פגיעה שונים במספר מבנים בברך ובסביבתה. אלה כוללים שברים במפרק ומחוצה לו, קרעים במספר רצועות, תלישות של מניסקוס, פגיעות בעצבים ואף פגיעות מסוכנות בכלי דם. השילוב בין סוגי הפגיעה השונים יוצר מורכבות טיפולית ושיקומית. נזכור בקצרה שני מקרים מייצגים. המקרה הראשון הוא צעיר בן 18, רוכב קטנוע, שריבד שליטה בעת שינוי כיוון פתאומי במהירות נסיעה איטית. הפגיעות שהובחנו בבדיקות CT ו-MRI הברך, כפי שרואים כאן, כללו שברים במפרק הברך המערבים את המשטח המפרקי האחורי, כולל שבר מאחז רצועה צולבת אחורית, שבר מאחז רצועה צולבת קדמית ותלישה מלאה של רצועות צידיות. בשלב הראשון של הניתוח בוצעה החזרה וקיבוע פנימי של השברים האחוריים, כולל ייצוב מאחז רצועה צולבת אחורית בעזרת פלטה ומספר ברגים. בשלב השני בוצעה ארתרוסקופיה עם החזרה וקיבוע פנימי של שבר מאחז רצועה צולבת קדמית בעזרת תפרים זעירים, כפי שניתן לראות כאן. בשלב השלישי בוצע שחזור רצועות צידיות בעזרת שתל גיד אשר נלקח מאזור הברך המנותחת. השתל מועבר בתעלה שיוצרים בראש עצם השוקית ומיוצב בעצם הירך במקום האנטומי הנדרש. צילומי ביקורת מספר שבועות לאחר הניתוח מדגימים משטח מפרקי תקין וקיבועים במיקום תקין. המקרה השני הוא צעירה בת 21, רוכבת קורקינט חשמלי, אשר נפגעה בעת שינוי כיוון פתאומי בניסיון להימנע מפגיעה בהולך רגל. הפגיעות שהובחנו ב-CT ו-MRI כללו שבר המשטח המפרקי הפנימי מדיאלי, אשר גרם לאובדן התמיכה בגוף המניסקוס, וזאת בנוסף לשבר תלישה של שורש המניסקוס. שילוב זה יוצר למעשה אובדן מלא של תפקוד המניסקוס, אשר מחייב תיקון מלא בהתאם. כמו כן נראה קרע מלא של רצועות צידיות לטרליות ופוסטרו-לטרליות וקרע מלא של רצועה צולבת אחורית. בשלב ראשון של הניתוח בוצע ארתרוסקופיה, ניתן לראות את תלישת שורש המניסקוס שעברה תיקון בשימוש בתפר זעיר. כמו כן ניתן לראות כי גוף המניסקוס שקע אל מתחת לגובה המשטח המפרקי עליו הוא אמור להיות מיוצב. בשלב הבא בניתוח בוצע שחזור עמדה אנטומית של שבר המשטח המפרקי הפנימי כדי לשחזר את התמיכה לגוף המניסקוס ולהחזירו לגובה המקורי שלו, וזאת על ידי שימוש בשתל עצם שהונח כתומך מתחת לעצם התומכת בסחוס המפרק. לאחר מכן בוצע שחזור רצועות צידיות בעזרת שימוש בשתל גיד בדומה למקרה הראשון שתואר כאן, וכן נתפרה תלישת קפסולה לטרלית בעזרת שימוש בעוגן מיוחד. קרע רצועה צולבת אחורית טופל כאן בשימוש בסד תומך ייחודי כדי לאפשר הצטלגות הרצועה במנח תקין ללא ביצוע פעולה כירורגית נוספת. שני צעירים אלה שבו לתפקוד מלא בחיי היום ובספורט קל, אך עם זאת ההליך השיקומי אותו עברו היה ממושך ורב שלבים לאורך חודשים רבים. לסיכום, פוטנציאל הפגיעה הגופנית בתאונות רכב קל משקל הוא גבוה ולעיתים דומה לכלי רכב כבד. יש להקפיד על מהירות מתאימה, להתרחק מהולכי רגל ולהימנע מהסח הדעת. סעו בזהירות.